שכחתי מה זה יותר. איך עשו את זה? איך עשו את זה? זה גם נכון. היית בריצה, זה ידיעות. כן, אבי גבאי, מה שקרה, אחת הבעיות אגב לא רק של שמאל אלא גם של הימין, איתמר, אני אפתח איתך, זה שנגיד אם כותבים עליהם מאמר ממש נזעם בארץ, והארץ כתב מאמר מערכת נזעם באמת עם כל הלהט המוסרי ועם עם כובד הראש שמאפיינים ילד בן ארבע שחוטף התקף טנטרום בקניון הזהב בראשון, ואבי גבאי עכשיו עושה רוורס קטן ומסביר את עצמו, בעיקר הדבר בעיניי היותר הביא לי שהוא אמר, ביבי עשה מעשה נבלת שאמר את זה לרב כדורי, גם הוא, למרות התיקונים הרבים שהוא קיבל לגבי המשכו של המשפט, שהוא לא בהקשר היהודי, אלא בהקשר הביטחוני, גבאי נסוג בו, והוא אמר, לא, לא לזה התכוונתי, זה המעשה נבלה, אבל פה אני רק התכוונתי שאסור לשכוח שאנחנו יהודים, וזה, ו... הוא היה צריך לתקן את עצמו נעבך? אני חושב שגבי הוא קצת כזה, עכשיו כמו רובוט שמישהו שפך לו קצת מים על הרכיבים האלקטרונים שלו, ומשהו יצא מאיפוס, אבל אני אתפלא עלייך. את יודעת מה אמור הכי להטריד אותך בדברים שהוא אמר? נו. שאלף שהוא סוציאל דמוקרט ושהיהדות, הערכים הסוציאליסטיים באו מהיהדות. אז לא. היה לו סשן עם סתיו שפיר מהנאום של ג'יי סטריט פשוט. אז וי, אבי גבי הוא איש מפחיד כי... מפחיד, אבל הקטע הסוציאל... הצורר, צורר, מה זה מפחיד? מפחיד כי שהוא יהיה ראש ממשלה. הוא לא יהיה. מפחיד שגם אתה תהיה ראש ממשלה. ברור, גם אותי מפחיד. אני בא להגיד, מה שמפחיד פה אותי, אחי, שעומד בן אדם, יושב ראש מפלגה בשנת 2017, ואומר, כן, אנחנו סוציאליסטים, וזה בא מהיהדות, אותי זה מפחיד, הם רוצים באמת להחזיר את הסוציאליזם. מה, הסוציאליזם? הוא דיבר על ערכים ליברליים. לא, אמר סוציאליזם את המילה עצמה, בוודאות. לא אמר ליברליים, כי אתה יודע, אם מחפשים ליברליזם ביהדות, זה מקסימום ביהדות הרפורמית אפשר למצוא. אני לא חושבת ש... לא, מגדילים לעשות מוצאים בתנ"ך עצמו סימנים לסוציאליזם ליברלי. אני לא חושבת שהוא היה צריך לחזור בו. אני חושבת שהוא אמר אמת. עכשיו, הוא גם מצהיר שהוא רוצה להביא, לחזיר או להביא למפלגת העבודה אנשים כמוהו. זאת אומרת, מזרחיים, שהם אנשים מסורתיים, שהם... איפשהו בעברם, או אולי אפילו עד הבחירות האחרונות, הצביעו ליכוד. והוא צריך לשים את האמת על השולחן, כי כשיוצאים... נו, תצביעי לו, אין בעיה. כשיוצאים נגד הדתה, וכשמדברים על חופש מדת ועל כפייה דתית, אלה תמיד העמדות שמביע השמאל. בשיח הציבורי, השמאל לא בעניין הדת, וזה בסדר גם כמו שהוא אמר את זה. גבאי משחק אותה, פתאום אמרתי, אם אני יועץ תקשורת שלו, אני אומר לעשות צילום מהקידוש שלו, ואז אנשים יגידו, אבל מה, איך אתה מחלל שבת? אני אגיד, אני יהודי ליברלי, אני יכול לצלם את עצמי בקידוש. עכשיו, אתם כל הזמן מתעסקים בגבאי והתקשורת, כי אתם, התקשורת הזאת היא פה, לא, פה בגלל שהם פחדים ממנו, אתם רועדים פחד מוות וזה לא יקרה, והתקשורת המיינסטרים צריכה לייצר ירדנה ארזי נגד עופרה חזה, צריכה לייצר קליף ריצ'רד נגד אלוויס פרסלי, אז עכשיו מייצרים גבאי נגד ביבי. אל תפחדו. אין לי מושג. אל תפחדו. גבאי נגד ביבי זה כל כך לא עופרה נגד ירדנה, זה יותר ירדנה נגד, תעזרי לי. אוקיי, זה מה שמייצרים. כן, אבל לא, נגד אלי עידן. איתמר, תשמע, היו דברים שהוא אמר שיכול להיות שאתה תהיה מבסוט ממנו. הוא למשל מתח ביקורת על זוהר בעלול, ואמר שהוא לפעמים משמיע הצהרות שהוא מתקשה לחיות איתם בשלום. הייתה לו גם הערה על המשפחה הגרעינית, המקום המסוכן ביותר לילדים, שאמרה מרב מיכאלי. יש דברים ש... וגם אתה יודע, יאיר גרבוז יורד עליו. אני בהחלט מסכים עם יועץ התקשורת, עם יועץ התקשורת שלו, הרי זה הוא בובה, גם הרי בובה, לא מאמין, לא בזה ולא בזה. אגב, כל השמאל שכחו להיות יהודים, ואחרי זה דברי יוצאו מהקשרם, גם זה וגם זה, היועץ לתקשורת שלו אמר לו בבוקר, שמע, אתה חייב ללכת על זה, אתה חייב ללכת על זה. הוא בובה, הוא לא באמת מאמין במה שבדברים שהוא אומר, ואגב, אני בטוח שאם... הוא פוליטיקאי, איתמר, אם היית מצליח להיכנס לכנסת, היית מבין שמה הפוליטיקאים צריכים לעשות? אני לא פוליטיקאי, אני מסכים, זו מחמאה. אני מאמין בדבר אחד, שאם הוא חס ושלום, חס ושלום, ראש ממשלה, הוא הולך לפנות יישובים, הוא הולך להיכנס בעם היהודי, הגיע הזמן. הוא הכל הצגה.